היום יש לנו זכות בתור חקלאים לשווק את התוצרת ישירות לצרכן הסופי, מה שבעבר לא היינו יכולים לעשות. היום אנחנו יכולים להרגיש את הלקוח, לקבל ממנו פידבקים, ובעצם לגדל למענו ועבורו תוצרת מיוחדת שהוא אוהב והוא רוצה. אנחנו בירק השדה עושים הכל על מנת שאתם תקבלו תוצרת חקלאית ישראלית משובחת במיוחד. ירק השדה, אוהבים את הארץ, אוהבים את האדמה.